זו שאלה בכלל חשובה בחיים, והיא הופכת להיות המוטו שלי גם בפרויקטים אחרים וגם בחיי היום. שני דברים הכי חשובים באמת במה שעושים. אחד, נחישות, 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 והדבר השני זה אופטימיות, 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 אופטימיות. בלי זה אי אפשר לעשות שום פרויקט מורכב, בלי זה אי אפשר לעשות שום דבר בחיים. אם אין את הבלנס הזה בין שני הדברים האלו, כל היתר זה בלה בלה. אם אתה לא נאחד בשני המוטואים האלו, אתה לא יכול להיות ארכיטקט, ולדעתי זה גם, אתה לא יכול להיות יותר מדי בן אדם, כי זה מסביב לא מעט קשיים, ואתה צריך כל הזמן לגלות את שתי התכונות האלה.